us. We use this well in the past. We can enter on it. This inside here, the... Yeah, okay. Well... ריחות המים התת-קרקעיות האלו נמצאות בדיר סמען, בסמוך לכפר עדיק שבגדה המערבית. In Arabic, there mean the place to pray. לפני כ-20 שנה נערכה באתר חפירה ארכיאולוגית, במסגרתה נחשפו מצודת דרכים רומית וכנסייה ביזנטית. מאז הם נשארו בעזבונן. העמוד הזה עמד כאן, העמוד הזה עמד כאן, העמוד ההוא עמד שם. וכולם נופלים כתוצאה מהזנחה של האתר הזה. We hope to rebuild this place in the future. פארס עדיק, שהאתר נמצא לאדמתו ונחפר ללא רשותו, מעוניין כעת לשמר את העתיקות ולפתח את האתר, אך נבלם. התנחלות הקרובה היא התנחלות לשם, שהיא ממש מגיעה עד הגדרות של האתר, באדמה של פארס. העובדה ש-200 מטר מאתר שוכנות ההתנחלויות לשם ועלי זהב יכולה אולי להסביר מדוע. ההתנחלות והכבישים שכבשי הגישה אליה סוגרים את האתר ואת האדמה מכל עבר והם עונים גישה. ואנחנו חושבים שהשלב הבא באמת יהיה לקחת את האתר הזה, להעביר אותו להתנחלות, שהם ינהלו אותו. כאן כבר לא מדובר רק במאבק על אדמות. I imagine people from a new world coming here and talking about history. אל מול המדיניות הישראלית בגדה, המזהה בכל חפירה ארכיאולוגית בעלת פוטנציאל תיירותי הזדמנות להשתלטות על אדמות, עומד כעת בעל האדמה הפלסטיני ומבקש לפתח את מורשתו של המקום.